למי שיש מצית, אפשר להצית. וגם להתרגש מותר. אנחנו בזמנים קשים. בוא נגיד, אם הביאו אותי להופיע לכם פה, מי שיש לו קרקרות בצפון, כדאי שימכור למאמצה באמת קטטוני. תוריד לי את הגבוהים, תדמיק לי את הנמוכים. תאזן לי את האמצעים. תן לי בטריה בילים רגע, תלקלט לי את הסאונד ותחרקש לי את הגיטרה ותרים לי שכן. לא, פחות, אני לא על הירח. ניל אמסטרונג, one step for you, every man has to die. משפט חזק, אדם מלווה אותי. אני רואה אנשים פה צוחקים פשוט הזדהות, שזה הצחוק הכי קביל, זה הצחוק הכי כיף. אוקיי, חבר'ה, מה עם הגננת והשיר? באנו לפה לזמר, לא להתקרקש. דושקה, תן לי עוד טרבל קצת פה, משהו מרגש, מזרחי טיפה. Дедушка, ты хочешь, дедушка, над рекой или домой? Ты хочешь, дедушка? Ты хочешь, дедушка, приходил тебя. Еще Микира ходит старый в хавере. Дедушка, ты хочешь, дедушка, на рекой. Рад тебя минашу. Дедушка, иди домой. Заки так и мэрэ гешаша. Витя, ты хочешь, дедушка, ты хочешь. Выходил в рот тебя. Михаил Копаев, Леганин, Берутай, Веровтай. Окей. Okay.